אנחנו מגיעים לכלל אופיטל. אמרו לי שחלק מכם לא למדו את זה בתיכון, אז בואו ניתן לכם דוגמה. בואו ניקח את הגבול החביב עלינו של מה הבעיה מראש עם הגבול הזה? לא הייתי כותב כאן לא x שואף ל-0, אלא x שואף נגיד ל-3. אז מה היה קורה כאן? אז זה היה מתקרב לסינוס של 3, וזה היה מתקרב ל-3, זה היה מתקרב לסינוס 3 חלקי 3. מה היה קורה אם הייתי לוקח כאן x שואף ל-pi? אז זה היה שואף ל-0, וזה היה שואף ל-pi, אז 0 חלקי pi זה 0, אין בעיה. מה הבעיה עם הגבול הזה? שזה 0 חלקי 0, משהו מאוד קטן חלקי משהו מאוד קטן, ואז אנחנו לא יודעים מי שואף ל-0 יותר מהר בעצם, כן? אם זה שואף ל-0 יותר מהר, אז זה ישאף ל-0. אם זה ישאף ל-0 יותר מהר, זה ישאף לאינסוף. ועשינו את זה באיזושהי דרך משונה, אבל בואו אני אספר לכם טריק שפותר את זה מיד, וזה נקרא כלל אופיטל. אני גוזר. גוזר מונה וגוזר מכנה. די מפליא. כל אחד לחוד, כן. גוזר מונה קוסינוס X. גוזר מכנה 1. ועכשיו, אם תשימו לב, אין לי שום בעיה. כש-x שואף ל-0, זה שואף ל-1, קוסינוס 0 זה 1, חלקי 1 זה 1, שזה גבול שאנחנו מכירים כבר. כן, את זה חישבנו. אז זה כלל אופיטל. אם יש לכם 0 חלקי 0, מותר לכם לגזור מונה ומכנה. וישאר אותו גבול. בואו נכתוב את זה. אגב, עוד צרפתי כמובן. ומה שאני מספר לכם עכשיו זה לא כל הסיפור. זה חלק א' של הסיפור. זה 0 חלקי 0. יש גם אינסוף חלקי אינסוף. אם לימס של f של x כש-x שואף ל-a זה 0 וגם לימס של g של x כש-x שואף ל-0 ל-a לאותו a שווה ל-0 אז הגבול של f חלקי g x שואף ל-a שווה לאותו גבול כשאני גוזר כאן של הנגזרות, מנת הנגזרות. בסדר? בהנחה כמובן שהגבול הזה קיים, אם הוא לא קיים אני לא יכול להגיד כלום, אבל בהנחה שהגבול הימני קיים. רוצים עוד דוגמה? הנה. גבול כש-x שואף ל-0 של 1 מינוס קוסינוס x חלקי, זוכרים עדיין? זה מהשיעורים הראשונים ראשונים שלנו. כש-x שואף ל-0, קוסינוס x שואף ל-1, אז המונה שואף ל-0. אם אני אשים x למטה כש-x שואף ל-0, מה יקרה? אתם זוכרים? מי שואף ל-0 יותר מהר? זה שואף ל-0 יותר מהר, הגבול הזה הוא 0.
אוקיי? אז יותר מעניין קצת זה x בריבוע כאן. כי x בריבוע הרי כש-x שואף ל-0, שואף יותר מהר ל-0. כן? אלפית בריבוע זה הרבה פחות מאלפית, זה יותר קטן מאלפית. לא, זה כבר לא 0, זה כבר יוצא, נדמה לי שעשינו את זה ויצא לנו חצי, אם אני לא טועה. עשינו את זה באיזושהי שיטה, איזושהי נוסחה טריגונומטרית. לא חשוב, בואו נעשה את זה עכשיו עם לופיטל. מה לופיטל אומר לנו? שזה גבול. המונה שואף לאפס, המכנה שואף לאפס, אז מותר לי להשתמש בלופיטל. אני צריך לגזור. הנגזרת של מינוס קוסינוס x זה סינוס x. רגע, יש לי קצת בעיה? לא, אין לי בעיה. חלקי, הנגזרת של x בריבוע זה 2x. עכשיו יש לי שתי אפשרויות. קודם כל, אני רואה שעדיין לא הגעתי אל המנוחה והנחלה, כי יש לי 0 חלקי 0. אז אפשר לעשות את זה בשתי דרכים. או בשיטת הקומקום, ידוע כבר, שסינוס x חלקי x שואף ל-1, או לגזור עוד פעם, אבל עשינו את זה לפני דקה אחת, אז נעשה את זה בכל זאת בשיטת הקומקום. סינוס x חלקי x שואף ל-1, אז זה חצי. אם אתם זוכרים, אני אז הצבתי לכם מין אתגר כזה. סינוס x מינוס x. תסתכלו. סינוס x קרוב מאוד ל-x כש-x שואף ל-0. אז סינוס x מינוס x קרוב ל-0 אפילו יותר מאשר כל אחד מהם לחוד, כי זה הפרש בין שני דברים קרובים. אז זה מתכנס ל-0 מאוד מהר. אוקיי? אני אמרתי לכם שזה שואף ל-0 בקצב של x בשלישית. זאת אומרת של כש-x למשל זה אלפית, אז כאן יש 1 חלקי 1,000 בשלישית. 1 חלקי, זה מספר עם 9 אפסים. זאת אומרת, זה מאוד מאוד קטן, אז גם זה יהיה מאוד מאוד קטן. ובכן, בואו נעשה את זה עכשיו. אמרתי לכם שנוכל לעשות את זה, כשקצת נדע יותר. אז עכשיו אנחנו יודעים יותר, יש לנו את כלל לופיטל. כן, אמרתי שמותר להשתמש שוב בלופיטל. לגבול הזה אני מותר להשתמש בלופיטל, מותר להשתמש תמיד, כן? אם משתמש בלופיטל כאן אני מקבל קוסינוס x חלקי 1, וזה איך? כן, אז חלקי 2. אבל אני יכול גם לא, כי סינוס x חלקי x אנחנו כבר מכירים היטב, זה 1. אז זה שואף ל-1, אז הכל שואף לחצי. בואו נשתמש כאן בלופיטל, לפי לופיטל זה לימס של קוסינוס x מינוס 1, הנגזרת של המונה, חלקי 3x בריבוע, x שואף ל-0, ומה זה? אני יכול לעשות עוד לופיטל, אבל אני לא רוצה לעשות עוד לופיטל. כמעט שישית. יש לי כאן קוסינוס x מינוס 1 ששואף ל-0, גם x בריבוע שואף ל-0. אני יכול לעשות עוד פעם לופיטל, אבל למעשה עשיתי את זה כאן. תסתכלו, זה בדיוק הגבול הזה. רק שכאן זה עם 1 מינוס קוסינוס x, וכאן זה קוסינוס x מינוס 1, וכאן זה מינוס של זה. הגבול הזה זה חצי. אז מה שכאן כתוב זה מינוס חצי. מינוס חצי כפול שליש זה מינוס שישית. אז הגבול הזה זה מינוס שישית. אגב, זה צריך להיות שלילי, למה? כי סינוס x מינוס x הוא שלילי. כש-x, לפחות ל-x חיובי. נכון, הוכחנו את זה. סינוס x קטן מ-x. ל-x שלילי, אז יש לכם כאן, זה אמנם גדול מזה, אבל זה שלילי. בכל אופן, הביטוי הזה הוא שלילי כאן. טוב, אז זה עובד תמיד כשיש לך 0 חלקי 0 או אינסוף חלקי אינסוף. רק זה, אחרת אתה לא צריך. בכל שאר מכם 0 חלקי אינסוף זה 0. אינסוף חלקי 0 זה לא קיים, הגבול לא קיים. כל דבר אחר אתה לא צריך. כשאתה צריך זה עובד.
טוב. אז בואו נעשה שני דברים. אחד זה להסביר למה זה נכון, והשני להוכיח. אז קודם כל אני רוצה שתבינו שזה ממש לא נס. זאת אומרת, כשלופיטל הוכיח את זה, זה הייתה לו אינטואיציה מאוד פשוטה וברורה למה זה נכון. תסתכלו. יש לכם כאן איזושהי F של X. שבנקודה ה-x שווה ל-a מתאפס, או הגבול שלו שווה ל-0. יש לכם גם איזשהו g של x שגם כן מתאפס כאן. יש איזשהו g של x אחר שגם כן מתאפס כאן. עכשיו תסתכלו, כש-x מאוד קרוב ל-a, הפונקציה קרובה מאוד למשיק שלה. זאת אומרת, שינוי הפונקציה כאן נעשה לפי הקצב של השיפוע של המשיק, כי שיפוע המשיק הוא הנגזרת, והנגזרת זה קצב שינוי הפונקציה. עכשיו, איך נראה כאן המשיק? מה הנוסחה של המשיק? אולי בשביל, אני לא רוצה שתסתבכו עם נוסחות של משיק, בואו נניח שזה A שווה ל-0, אוקיי? בדוגמאות שלנו זה היה ככה. בואו נגיד ש-A שווה ל-0, אז זה יהיה יותר קל, כן? אז הנוסחה של המשיק היא יותר פשוטה. מה הנוסחה של המשיק עכשיו? עכשיו זה משיק שעובר דרך הראשית. מה הנוסחה שלו? Y שווה ל-AX, נכון? קו ישר שעובר דרך הראשית, זה הנוסחה שלו, אבל מי זה A? הנגזרת. זה F פסיק בנקודה 0 כפול X. הנגזרת של F. עכשיו, בואו נסתכל, ול-X קרוב ל-0, F של X זה בערך המשיק. נכון? הפונקציה מאוד קרובה למשיק כאן. כלומר, ל-f פסיק 0 כפול x. אוקיי? עכשיו, אותו דבר ל-g. גם ל-g זה נכון. ל-x קרוב ל-0, g של x קרוב מאוד למשיק שלו, והמשיק שלו, השיפוע שלו זה הנגזרת של G. אז עכשיו תסתכלו על F חלקי G. מה זה F חלקי G? F זה בערך הנגזרת שלו כפול X. G זה בערך הנגזרת שלו כפול X. אז מה המנה? F פסיק חלקי G פסיק, ה-X מצטמצם. נכתוב את זה כאן, לכן לימס של Fx חלקי Gx שווה ל-F פסיק בנקודה 0 חלקי G פסיק בנקודה 0. זה בהנחה ש-F ו-G גזירות שם, אז זה פשוט ככה. אוקיי? אז זו האינטואיציה של לופיטל. האינטואיציה שלו הייתה שהפונקציה מתנהגת פחות או יותר כמו המשיק שלה. זו האינטואיציה. ועכשיו ההוכחה. ההוכחה לא יותר קשה מהאינטואיציה, ההוכחה היא פשוטה ומיידית. אז הנה ההוכחה, תזכרו מה נתון, נזכר מה נתון לנו. זוכרים? F
שואף לאפס, גם G. אז בואו נגדיר, יכול להיות, בנקודה A עצמה אני לא יודע מה עם F, אבל בואו נגדיר אותה כאפס, ליתר ביטחון נגדיר אותה כאפס. כן, נתון לי רק על הגבול, אבל בואו נגדיר F של 0 זה 0. ואז מה קורה? F נעשית רציפה ב-0. למה? מה זה להיות רציפה ב-0? שהערך שלה ב-0 זה בדיוק הגבול שלה. היא מתקרבת, כשהיא שואף ל-0, הערך של F מתקרב לערך הפונקציה. הגדרתי את f ב-0 כ-0, אז f של 0 שווה לגבול ש-x שואף ל-0 של f של x. אותו דבר נעשה גם ל-g. נגדיר גם g של a, של a בנקודה a. אז a שווה 0? לא, לא, טעיתי, אני בגלל הדוגמה הקודמת הנחתי ש-a שווה ל-0, אבל f ב-a. אני עושה את זה בנקודה A. נגדיר G של A שווה ל-0. אוקיי? ועכשיו מה שנעשה זה נשתמש בקושי. X שואף, כן, נכון. X שואף ל-A. עכשיו נשתמש בקושי. קושי אומר את הדבר הבא. קודם כל, נכתוב מה שיש לנו. זוכרים, זה מה שאנחנו רוצים לחשב. אנחנו רוצים לחשב את זה כשנתון שזה שואף ל-0 וזה שואף ל-0. אני אעשה דבר קצת משונה. אני אחסיר כאן 0. ואחסיר כאן 0. מותר לי? להחסיר 0 מותר לי. רק אני אכתוב מה זה ה-0 הזה. 0 זה f של a. אוקיי? כי f של a ו-g של a הכרזתי אותם כ-0. בסדר? והפונקציות נעשו על ידי זה רציפות, אז מותר לי להשתמש במשפט קושי. אוקיי, מה קושי אומר לי? זה חלקי זה. יש לי מין מצב כזה, הנה a, יש לי כאן x. זה חלקי זה, לפי קושי, זה מנת הנגזרות בנקודת ביניים t. זה גבול של f פסיק בנקודה t חלקי g פסיק בנקודה t כש-x שואף ל-a. אבל מי זה t? אתם זוכרים? זה מה שקושי אמר, שהמנה הזאת היא מנת הנגזרות בנקודה t בין שניהם. וכש-x שואף ל-a. אבל מה קורה כש-x שואף ל-a? הרי t היא בין x לבין a. אז כש-x מתקרב ל-a, לפי הסנדוויץ', מה קורה ל-t? שואף ל-A. אני יכול לכתוב כאן, במקום זה, T שואף ל-A. והוכחתי, זהו. שמתם לב? הגבול הזה שווה לגבול של מנת הנגזרות, כש-T שואף ל-A. טוב. בואו נעשה משהו משונה, דוגמה משונה. לימס של
x ln x, כש-x שואף לאפס, אבל אם אני רוצה לעשות את הגבול הזה, תזכרו, ln מוגדר רק ל-x'ים חיוביים. אני יכול את זה רק ככה. אז תסתכלו מה קורה כאן. כש-x שואף לאפס, זה שואף לאפס. מה עם ln? שואף למינוס אינסוף. אז יש לי כאן מקרה של אפס כפול מינוס אינסוף. מה זה? לא יודעים. נכון? תלוי מי מושך יותר חזק, אם זה מושך יותר חזק לאפס, או זה מושך יותר חזק לאינסוף. אז קודם כל אינטואיציה, מי מושך חזק יותר? ה-X שואף, למה? החוק הוא זה. חזקה מושכת חזק מאוד לאינסוף. פונקציה הפוכה של חזקה הולכת לאט לאינסוף. אם אתם רוצים לראות את זה, אז תכתבו ככה. נכתוב ln x שווה ל-y. אז מה זה x? e בגובה y. ומה זה הגבול הזה? בואו נקרא לו l. אז l, מה הוא? גבול, במקום x אני יכול לכתוב e בגובה y. במקום ln x אני אכתוב y. אבל עכשיו מה שמעניין זה מי שואף, לאן y שואף. כש-x שואף ל-0, אז ln x שואף ל... מינוס אינסוף, נכון? אמרנו את זה כבר. כש-x שואף ל-0, אז y, הln של x, שואף... לימס של y, כש-x שואף ל-0 פלוס, זה מינוס אינסוף. ln של 0 זה מינוס אינסוף, אני לא מדייק, אבל ln של דבר מאוד קטן, זה מינוס אינסוף, אם אתם רוצים. מה זה ln של נגיד 1 חלקי e בחזקת מיליון? לא מינוס אינסוף במקרה הזה, זה מינוס מיליון, נכון? כשאתם לוקחים מספר מאוד קטן, הln הוא מינוס מספר גדול. אז y שואף כאן למינוס אינסוף. עכשיו שימו לב מה קורה כאן. כאן יש לי y ששואף ל... טוב, בואו נכתוב את זה ככה. זה לימס של כש-y שואף למינוס אינסוף. בואו נכתוב z שווה למינוס y, אתם מרשים לי? אז יש לכם כאן מינוס z חלקי e בחזקת z. כש-z שואף לאינסוף. ועכשיו, z נאבק בזה. מי ינצח עכשיו? זה סתם z עלוב וזה חזקה. אז החזקה מנצחת ולכן זה יצא 0. אוקיי? אז זה אינטואיציה שאומרת שהגבול הזה, זאת אומרת, זה הסביר למה הגבול הזה יהיה 0. עכשיו בואו נעשה את זה עם לופיטל. זה היה הסבר למה x יותר חזק מלן x. אז אנחנו רוצים לחשב את לימס של x לן x. אז ככה, קודם כל צריך לשים לב, זה לא מתאים ללופיטל. לופיטל צריך להיות מנה, וזה מכפלה. אז מה עושים? לא, מעבירים אחד מהם למכנה. את x נעביר למכנה, תכף אני אסביר לכם למה. אז יהיה ln x חלקי 1 חלקי x. טוב. ועכשיו יש לנו כאן, כש-x שואף ל-0, זה שואף לאינסוף, וזה שואף לאינסוף, למינוס אינסוף, וזה שואף לאינסוף. הכלל הוא שגם אינסוף חלקי אינסוף עובד. בסדר? בלופיטל, גם מקרה של אינסוף חלקי אינסוף, מותר להפעיל לופיטל. אני תכף אסביר לכם למה, אבל זה עובד. אז אפשר להפעיל לופיטל, זה גבול.
ש-x שואף ל-0 פלוס, אני גוזר את לן x, אני צריך לגזור מונה ומכנה, גוזר את לן x, יש לי 1 חלקי x, וזו הסיבה שהעברתי את לן x, השארתי את לן x כאן. אני רוצה לגזור אותו. כשאני גוזר אותו, הוא נעשה הרבה יותר פשוט, הוא 1 חלקי x. וכאן נגזרת של 1 חלקי x זה מינוס 1 חלקי x בריבוע. זה גבול כש-x שואף ל-0. זה מצטמצם עם זה, כל מה שנשאר זה מינוס x. כן, זה עולה למונה בתור x בריבוע, x בריבוע חלקי x זה x, יש לנו את המינוס הזה. וכש-x שואף ל-0, אז מינוס x שואף ל-0. טוב, בואו נעשה עוד אחד. לימט של x בגובה x. זה בטח לא נראה כמו לא פיטל. אבל שימו לב, זה שוב, זה דבר בעייתי. זה דבר בעייתי. זה שואף ל-0, רוצה למשוך ל-0, והחזקה שואפת ל-1. ואנחנו כבר יודעים את החוק, החזקה תנצח. אוקיי? ולמעשה, את הטריק הזה כבר עשינו. במקרה הזה, מה שעושים זה מסתכלים על הלן של זה. הלן שלו, לן של x בגובה x, זה x לן x. לאן זה שואף? x לן x, כש-x שואף ל-0, אמרנו לפני שנייה אחת, שואף ל-0. אז הלן שלו שואף ל-0, אז לן... ובכן, לן של x בגובה x זה x לן x, ולפני שנייה אמרנו שזה שואף ל-0. אז הלן שלו שואף ל-0, אז מה אני יכול להגיד עליו? אם הלן שלו קרוב מאוד ל-0, אז הוא בעצמו קרוב מאוד ל-1. כן, לן של 1 זה 0. אז x בגובה x שואף ל-0. אם אתם רוצים לעשות את זה בצורה יותר נקייה... סליחה? 1, כן. כאן איבדת אותי? אם איבדת אותי כאן, אז בסדר. אז בואו אני אעשה את זה עוד פעם אחת בצורה אחרת. ככה, במקום x בגובה x, אני אכתוב e בגובה ln x. מה זה e בגובה ln x? זה x בגובה x. נכון? וזה לימס של e בגובה... כשיש לנו כאן e בגובה ln x, הכל בגובה x, זה e בגובה x ln x. x שואף ל-0. עכשיו, לפני שנייה חישבנו ש-x ln x שואף ל... כל זה, בתרגיל הקודם ראינו ששואף ל-0. אז זה מאוד קרוב ל-0, אז הכל קרוב ל-e בגובה 0. e בגובה 0 זה 1. אז מי שניצח כאן זה החזקה שרצתה למשוך ל-x בחזקת 0, שזה 1. טוב, אבל אני צריך להצדיק את זה. סיפרתי לכם שגם בשאיפה לאינסוף מותר להשתמש בלופיטל, אבל אני צריך להצדיק את זה. אז בואו נכתוב את זה בתור טענה. אם fx שואף לאינסוף כש-x שואף למשהו, וגם g של x שואף לאינסוף, אז הגבול של המנה שלהם כש-x שואף לאותו a זה גבול מנת הנגזרות.
וההוכחה היא בעזרת הקומקום כרגיל, כלומר נשתמש במה שאנחנו יודעים כבר. הנה ההוכחה. ובכן, אני רוצה לחשב את הגבול הזה כשנתון לי ש-F שואף לאינסוף ו-G שואף לאינסוף. אני רוצה להשתמש במה שאני יודע כבר, שאם זה היה שואף לאפס וזה היה שואף לאפס, זה היה מותר לי להשתמש. אז בואו נעשה את זה. נגרום להם לשאוף לאפס. איך נעשה את זה? כן, ניקח 1 חלקי. זאת אומרת, זה לימס ש-X שואף ל-A של 1 חלקי G של X, וזה מצוין, זה שואף ל... אם G של X שואף לאינסוף, אז זה שואף לאפס, אז יהיה מותר לי להשתמש בלופיטל. חלקי 1 חלקי F של X. פשוט הפכתי מונה ומכנה, ובכל אחד אם כתבתי 1 חלקי. ועכשיו... זה שואף לאפס, זה שואף לאפס, אז מותר לי להשתמש בלופיטל. מותר לי, אבל אני צריך לדעת לגזור, כי לגזור 1 חלקי G של X צריך לדעת. מה נגזרת של 1 חלקי G של X? רגע אחד, יש לי קצת... זה לימס של מינוס 1 חלקי gx בריבוע כפול g פסיק x חלקי מינוס 1 חלקי fx בריבוע כפול f פסיק של x. אוקיי? עכשיו, הגעתי למשהו שהוא בסדר, אבל לא מדויק, אני לא אצליח לדייק את זה, אני חושש. אני חושש מאוד. סליחה? ככה, אני חושש מאוד שהשיטה הזאת לא כל כך עובדת. זאת אומרת, אם רוצים להוכיח את לופיטל לשאיפה לאינסוף, אין ברירה, צריך להוכיח את זה ישר. לא, אבל יש לי קצת בעיה, יש לי את ה-1 חלקי G בריבוע ו-1 חלקי F בריבוע. אז בואו נסתכל רק מה זה אומר, ונראה שזה פחות או יותר אומר מה שאנחנו צריכים. זה אומר ככה, שמינוס 1 חלקי gx בריבוע, הגבול של זה שווה לגבול של fx חלקי gx, אוקיי? אז זה שווה בערך לזה. נכון, הגבול של זה, מה שראינו בעזרת לופיטל, זה שהגבול של זה שווה לגבול של זה. לא, לא בלי טאג. F חלקי G שווה בערך לזה. אוקיי? עכשיו, מה שאני עושה, זה מה שיש לי כאן, נכון, כאן זה G פסיק חלקי F פסיק. G פסיק חלקי F פסיק. עכשיו בואו נכתוב בדיוק מה כתוב כאן. מינוס עם מינוס נעלם, יש לי כאן F של X בריבוע חלקי GX בריבוע, G פסיק חלקי F פסיק. שווה ל-fx חלקי gx, בערך. כן?
אני יכול לצמצם כאן F עם F. מה אני עושה? אני מפרש מה שקיבלתי כאן. בואו נחזור שנייה הנה. מה שקיבלתי כאן זה F חלקי G שווה בערך לזה. אז כתבתי את זה כאן. כאן העברתי את זה למונה ואת זה למכנה. ועכשיו אני מצמצם. F ו-F מצטמצמים. בסדר, בכל מקרה אני יכול לצמצם אז F ו-F נעלם. אז יש לי כאן Fx חלקי Gx. כן, זה וזה מצטמצם לי. כפול G פסיק X חלקי F פסיק X זה בערך 1. נכון? שאני מצמצם כאן. ועכשיו אני מעביר אגפים ואני מקבל ש-Fx חלקי Gx זה בערך F פסיק X חלקי G פסיק X. אוקיי? שזה הלופיטל לשאיפה לאינסוף. האמת שלא הייתי רוצה לעשות את זה במדויק, הייתי צריך לעבוד יותר קשה. ההוכחה יש הוכחה ישירה. היה לוקח לי יותר זמן. טוב. בואו נעשה עוד אחד. גבול של E בגובה X חלקי X בשלישית ועוד אחד כש-X שואף לאינסוף. אז קודם כל יש לנו את הדבר הבא. יש לנו כאן אינסוף, זה שואף לאינסוף וזה שואף לאינסוף. מי ינצח? החזקה כמובן, חזקה רצה מהר מאוד לאינסוף. ובכן, אני יכול כאן להפעיל את כלל לופיטל, שימו לב, בתנאי אחד. עד עכשיו עבדנו, מה? עבדנו כש-X שואף לגבול סופי, ל-A, לאיזשהו מספר A סופי. ובכן, החוק אומר, ואת זה כבר נעשה, נוכיח כנראה בפעם הבאה, החוק אומר שמותר להפעיל אותו גם כש-X שואף לאינסוף, לא רק כש-X שואף לגבול סופי. אז בואו נפעיל את זה. אני גוזר את זה, יש לי כאן E בגובה X, אני גוזר את זה 3X בריבוע. עדיין יש לי אינסוף חלקי אינסוף. אני גוזר את זה פעם נוספת, והגזירה לא משפיעה עליו. בגזירה זה לא משתנה. זה כל פעם יורד. עכשיו יש לי 6x. ועוד פעם אחת. זה e בגובה x, וזה 6. ועכשיו נפטרתי מכאן מהשאיפה לאינסוף. זה כבר לא שואף לאינסוף, זה כבר מספר קבוע. אינסוף חלקי מספר קבוע זה אינסוף. למה מותר לי לעשות את זה כש-X שואף לאינסוף? נעשה בפעם הבאה.